שלום חברים, היום אנחנו נדגים לכם בהסבר קצר איך ניתן לגלוש לאתר FreeStock Charts דרך אינטרנט אקספלורר. פותח את האינטרנט אקספלורר. ברגע שהוא עולה, אני רושם בשורת הכתובות את FreeStock charts.com, Enter. ברגע שאני מגיע לתוך האתר, אני לוחץ על הלחצן הירוק השמאלי, Run Free Version, וברגע שלחצתי, המערכת דורשת ממני להתקין סוג של מעין תוכנת עזר שנקראת Silverlight, שבלעדיה תוכנת או בעצם אתר ה-FreeStock Charts לא יוכל להציג לנו את המידע. אז אני לוחץ על התקנה. אוקיי. אני מתקין את ה-Silverlight. כן. אני מוריד את כל הסימוני V כדי שלא ישלחו לי כל מיני פרסומות ודברים בסגנון הזה. נחכה בסבלנות עד שההתקנה תסתיים. מדי פעם בהנחה ולאחר שסיימנו את ההתקנה, האתר FreeStock Charts עדיין לא יעבוד, יש צורך או לרענן את הדף. הנה פה אנחנו רואים שהוא מתקדם. או לרענן את הדף, או אפילו לצאת מהדפדפן ולהיכנס אליו שוב פעם נוספת. במקרה הזה אני רואה שההתקנה הצליחה והמערכת מציגה לי את ה-FreeStock Charts ואת הטבלאות עליו כמו שצריך. אני רואה פה יש מצד שמאל כל מיני מניות שלחיצת כפתור אני יכול להשתמש בהם, רק אני אציג בפניכם כרגע איך ניתן להפוך את התצוגה הסטנדרטית שמגיעה כשהמערכת מציגה בפעם הראשונה. אז על מנת להפוך את כל הסימנים המוזרים האלה לנרות יפנים, שזה בעצם הסימנים בהם אנחנו נשתמש בהמשך, אני לוחץ על מקש Settings. בתוך Settings אני שוב לוחץ על הפקודה העליונה שהיא נקראת Plot Style, שזה איך שיוצגו הסימנים. בראש החלונית אני בוחר על ידי לחיצה על המשולש השחור הקטן Candlestick, שזה מקלות נרות. דואג ששני סימני V יופיעו לנו כאן במרכז, ואז אני לוחץ על מקש ה-OK ובעצם מסיים. כל הפרדה בין כל מקום לכל מקום ניתן לבצע על ידי הזזה, פשוט לוחצים עם העכבר על הקו ומזיזים את זה לפי איך שנוח לנו לראות את הדברים. זהו, עד כאן הייתה התקנה פשוטה. יש לציין שההתקנה נעשתה על דפדפן של Windows שהוא לא Windows 10 אלא Windows XP. רק להציג בפניכם עוד שכאן למעלה אנחנו מקבלים את החיווי של אינטרוול הזמן. אותו אנחנו יכולים להחליף על ידי לחיצה על המשולש הקטן. זה 5 דקות, זה דקה, כל נר מייצג. ויומי, אלה הם האינטרוולים זמן שאנחנו משתמשים בהם בעיקר. אוקיי, עד כאן, תודה ולהתראות.